מה אתה שאלת? תזכיר. אני זוכר, אבל רק שיהיה בזה. אתה מה שאלת? אני שאלתי... אני אזכיר לך מה שאלת כדי שיהיה יותר קצר. אתה שאלת, אמרת שהתייאשת, וזה לא עבד לך, ואיך אפשר להגיע לזה, ואתה לא חושב שאתה יכול להגיע לזה, כל מיני סיפורים, נכון? אני אומר שאין בכוחי אישית לבטל את הרצון שלי. אוקיי. מה הגיעות בזה? הגיעות בזה הוא פשוט, לא. מה הגיעות בזה? הוא אומר שהוא הגיע למסקנה, שהוא בכוחו העצמי לא יכול לגרום לעצמו לא לרצות. למה מה שהוא אומר זה הגיוני? כי הוא אומר, לא אני גורם לעצמי לרצות, אז איך אני יכול להפסיק את זה שאני רוצה? את הטבע. זאת אומרת, אם אני הייתי בוחר אם לרצות או לא, אז אני יכול להפסיק לרצות. אבל אם הטבע בוחר עבורי אם אני ארצה או לא, אז אני לא יכול להפסיק לרצות. אני רוצה להוסיף עוד משהו. אוקיי, זה מה שאתה אומר, נכון? זה הגיוני. זה מה שאתה אומר, נכון? אתה אומר כזה דבר, תראה, יש לי בעיית דף. אתה אומר, אני יכול להחליט אין דף. כי אני בוחר אם נחזיק אותו או לא. אני לא יכול, זה מה שאני אומר. אבל מה שאתה אומר, שאת הרצון שלך, אתה לא יכול להגיד לי, אני לא רוצה כלום. לא יכול. איך אני יכול לרצות? למה אני מחליט מה אני ארצה? אני מחליט אם לרצות. אבל גם לא לרצות כלום, זה גם רצון. רגע, זה בדיוק הבעיה, זאת הבעיה. זה לא יכול לגבי הרצון. אבל זה נראה לי שזה לא אני באמת. מדהים, עכשיו בוא נתקדם קדימה. לא מפריע לך מדהים. זה לא יכול להסתכל. היא היפה מדי גם תגובות באתר זה מדהים. מה אני אגיד לו? אני אגיד לו, תקשיב, אתה מבלבל את המוח. לא, לאחרונה שמת לב. מדהים. טוב, תסתכל. אתה מטעה את עצמך במשהו, והמשהו הזה הוא מאוד פשוט. אם היית בטוח, ואני אסביר את כל המהלך, אם היית בטוח ב-100% שאתה לא יכול לגרום לעצמך להפסיק לרצות, היית מקבל את זה שאתה רוצה. הסיבה שאתה לא מקבל את זה שאתה רוצה, זה בגלל שאתה לא בטוח ב-100% שאתה לא יכול לגרום לעצמך להפסיק לרצות. ולמה אתה לא בטוח ב-100% שאתה לא יכול לגרום לעצמך להפסיק לרצות? כי אתה לא יודע מי באמת גורם לך לרצות. אם היית אומר, תראה, אני בטוח ב-100% שהוא גורם לי לרצות, והוא זה לא אני, ואני לא יכול להשפיע עליו, מסקנה נכנעתי. אבל אתה לא יודע מי גורם לך לרצות, אתה לא יודע למה הוא גורם לך לרצות, אתה לא יודע האם אתה יכול להשפיע עליו כן או לא, ולכן יש לך את הספק בלב, אולי אני גורם לעצמי לרצות, אולי אני יכול להשפיע עליו אם אני רוצה או לא, ולכן אתה ממשיך לרצות, להפסיק לרצות. לא, רגע, אני אומר משהו אחר בכלל. משהו אחר בכלל? לא, שנייה, אני אומר, אני כל הזמן רוצה. נכון, זה עובדה. ואז אמרת שצריך לקבל את זה שתמיד יהיה חיסרון. נכון, שזה אי אפשר לקבל את זה. אפשר לקבל את זה, אבל לא בלב שלם. אז זהו. אני מסכים איתך, נכון? לא יכול לקבל את זה. אפשר לקבל את זה, אבל עם חיסרון. לא, אוקיי, אז אני מקבל עם החיסרון. אפשר לקבל את זה עם חיסרון, אבל זה נקרא לקבל עם חיסרון. זה כמו להיות מרוצה 99%. זה כמו להיות מרוצה 99%. אוקיי, כמו שאני מרוצה מזה שעכשיו אני רוצה, אבל לא מקבל. זה כמו להגיד לך, תנסה ב-100% להיות מרוצה שאתה לא מרוצה 100%. שאתה לא יכול להיות מרוצה 100%. טוב, בקיצור, אני אגיד לך מה צריך לעשות בפועל. מה הפתרון? והפתרון הוא שאתה צריך לברר מה גורם לך לרצות את מה שאתה רוצה. לדוגמה, אתה הולך ברחוב, אתה רואה מולך, מה אתה רואה מולך? את הבחורה הכי יפה בעולם. יפה, ומה גורם לך? לרצות אותה. נכון. אתה צריך לשאול את עצמך, ואם אתה רוצה אותה, מה זה גורם לך, ליהנות או לסבול? לסבול. לא. גם לסבול, גם ליהנות. אתה נהנה כשאתה מדמיין אותה איתך, מה שאתה רואה שאילה איתך, אתה סובל. אבל אני לא הייתי, אני סובל. לא, לא. אני חושב שהיה מובטח שתגיד לו את הסבול. כשאתה מדמיין אותה איתך, אתה נהנה מהפנטזיה. ואז אתה אומר, רגע, אבל זה רק פנטזיה, פתאום אתה שולט את הפנטזיה, אני סובל, כי רציתי, כי לא, אני אסביר לך. מה שאתה צריך לעשות, זה לקחת את הרצון שלך, מה אמרתי לך תרגיל אחד לעשות שלא עשית? לשאול את עצמך מה? אחד אמר לך, שאלה אחת. נכון, מתאר לשאלה. מה אני רוצה? זוכר את זה? אמרתי לך, תעזוב את כל התרגולות הרוחניות. מה אני רוצה? מה אני רוצה? טוק טוק? לא, מה אני רוצה? יפה. לא עשית את זה, נכון? עשיתי. תודה למה? עשית? ומה גילית? תכף נבדוק מה גילית. זה היה פרומו. זה היה פרומו. זה היה פרומו.
טוב, בקיצור, מה שאתה צריך לעשות, זה כשאתה הולך ברחוב, אתה רואה את הבחורה, אתה צריך להגיד לך למה אני רוצה אותה, ואתה לא מפסיק לשאול את זה, עד שאתה לא מגלה למה אתה רוצה אותה. וכל פעם שקופץ לך תשובה, אתה שואל, אבל למה? וכמו קוקו, כמו קוקו, קוקו, למה? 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 דבר שיהיה לך טוב, תכלס. למה אני רוצה שיהיה לי טוב? למה אני רוצה אותה ולא אחרת? שתי שאלות. למה אני רוצה אותה ולא אחרת? למה אני חושב שזה יעשה לי יותר טוב? למה אני חושב שהיא יותר טוב איתה? אבל... ולמה? אתה רוצה שיהיה לך טוב? כן. למה אתה רוצה שיהיה לך טוב? תמצא לי תשובה לשאלה הזאת, ושאלה שנייה שאתה צריך למצוא תשובה, זה למה אתה רוצה אותה ולא אחת אחרת דווקא? כי באופן טבעי אני לא אוהב לסבול, אז זה... למה, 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 למה באופן טבעי אתה לא לסבול? למה? כי זה יותר כיף לא לסבול. למה? כי זה הטבע שלך. למה? זה הטבע שלך. למה? זה לא אני... למה זה הטבע שלך? למה זה הטבע... זה לא אתה? לא. הבנתי, הבנתי. ולמה זה הטבע שלך ולא אתה? שזה גם יפה, שאני שואל אותה למה זה הטבע שלך ולא אתה, אני כאילו מנסה לגלגל עליו את האחריות, למצוא תשובה למשהו שהוא לא חושב שהוא לא חושב. אבל מה זה הטבע שלך? זה הטבע הכללי וככה זה כולם. יפה, ולמה זה הטבע? זה הטבע הכללי? נראה לי, כן. ולמה זה הטבע הכללי? לא יודע. יפה, תמצא תשובה לשאלה הזאת. אתה רוצה לדעת מה התשובה? נגיד לך? נגיד לך. התשובה היא... שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין יודע ללא יודע, אין הבדל בין יש לאין. בשבילי כרגע. אתה רוצה לראות שמה שאני אומר זה נכון? תמשיך לשאול עוד ועוד ועוד. למה, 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 עד שתראה, המשוגע הזה צדק. אני יכול להאמין לך. עכשיו קיבלת תורגן משוגע שתיים. אני יכול להאמין לך, אבל אצלי כרגע זה הרי לא. אתה יכול להאמין לי? אז תאמין לי את מה שאני רוצה. אז תאמין לי. נגיד שאני יכול ללא רוצה. נגיד שאני יכול להגיד... הוא שואל, למה אני רוצה? מה, אתה קוקו, אין מה זה לא רוצה? כשאתה אומר, למה אני רוצה, זה רק את המניח שיש הבדל בין רוצה ללא רוצה. כשהוא שואל, למה אני רוצה, זה כי הוא מניח שיש הבדל בין רוצה ללא רוצה. לא, אני... אבל זאת אומרת, ברור שיש הבדל, זה רוצה וזה לא רוצה. אולי אין הבדל, אולי אין הבדל. אולי רוצה ולא רוצה... איך יכול להיות? מה, אתה משוגע? איך יכול להיות? מה זאת אומרת? לא, איך זה יכול להיות? זה לא, אני אגיד לך משהו. יש ואין. אי אפשר. אני אגיד לך משהו, את האמת. בחורה רחמה כמוך אי אפשר לרמות אותה. אין אפשרות כזאת. עכשיו את חייבת להסכם להשתגע יותר גורם במטופלים שלך. די, די, נו. למה די, די? אני מדבר איתך ברצינות. למה נקוד? אני מדבר איתך, לא למה זה קוץ? אני מדבר איתך בראת צריכה להסכים להיות משוגעת תשובה, זה לא אפשרי. בן אדם חכם כמוך לעולם לא יבין את זה. את חייבת להסכים להיות משוגעת יותר מהמטופלים שלך. כי זה לא בעין שכל. יפה אמרת. נכון, זאת האמת. איך אני מגיעה לעין שכל הזה? בשכל. למה, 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 למה? עד שתגיעי לבינגו. עכשיו הבנתי שאין הבדל, וסגרנו את הנושא. זה לא חייב לתשובה שאז אמרת ששוב, זה כולם משנה. זה לא חשוב. לא, אתה לא יודע. אם כן או לא, אם כן או לא. זה גם לא משנה אם זה משנה או לא משנה. יפה. לא. ברור שיש הבדל בין רוצה ללא רוצה. אבל אין באמת הבדל בין להגיד שיש הבדל להגיד שאין הבדל. אני פה... טוב, טוב. הבנת את התשובה. התשובה לשאלה שלך היא... מה אתה שואלת בהתחלה? איך אתה יכול להיפטר מהרצון שלך בכוחות עצמך? תשובה... על ידי שתבין אותו. תבין למה אתה רוצה. מה זה אומר פרקטית? למה אני רוצה? עד שתמצא את התשובה שלא תהיה לך עליה עוד שאלה. אבל יש לי תשובות נורא פשוטות. אמרתי לך גם... למה אני רוצה להיות עם הבחורה? למה באמת? למה? עוד פעם, כי יהיה לי נעים. למה יהיה לך נעים? יהיה לי סקס. למה? יהיה לי אהבה. ולמה יהיה לך? אבל זה סיבה שאתה רוצה? מישהו ידאג לי. אז מה? נדאג למישהו? אז מה? ואתה רוצה את כל זה? כן? למה אתה רוצה את כל זה? כי זה נעים לי. ואתה רוצה שיהיה לך נעים? כן. למה אתה רוצה שיהיה לך נעים? כי זה יותר נעים ולא נעים. אז מה? תגיד לי מה, אתה קוקו? שאלתי למה אתה רוצה שיהיה לך נעים? אתה רוצה שיהיה לך נעים? כן. למה? כי זה נעים. אז מה? אם לא היית רוצה שיהיה לך נעים, היית רוצה שיהיה לך נעים? כן, כי זה... אם לא... זה ככה, זה הטבע, זהו. זה הטבע? זהו, חתמנו. לא, רגע, לא, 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 לא חתמנו. זה הטבע. למה זה הטבע? אם הוא לא... למה זה הטבע? לא אכפת לי, זה הטבע. למה זה הטבע? כן, מי שעשה אותו... למה עשה אותו ככה? אין לי מושג. אז תלך תבדוק. אני אשמח לדבר איתו. אז דבר איתו. הוא ישמח לדבר איתו כשהוא ישמח לדבר איתך גם כשתתקשר. למה זה אומר?
אם תשאל למה אני רוצה להבין למה הטבע זה ככה ולא אחרת, תתעקש למצוא תשובה ותמצא את התשובה שלי. זאת אומרת שזה שזה נראה פשוט שהטבע הוא כזה, לשאול למה זה נראה לי פשוט ככה, לא מעניין, אני רוצה לדעת למה, אני רוצה למצוא מי החליט, מי נתן את ההוראה? אני לא מבחור לו זה. מי נתן את ההוראה? אני חושב שאני יודע מי נתן את ההוראה, מה זה עוזר לי? שאל אותו למה, הוא נתן את ההוראה הזאת. בינתיים אבל הוא לא נתן לי כל זה. אבל הוא גם לא ענה לי. אתה יודע למה הוא נענה לך? מתי הפעם האחרונה שהתקשרת לשאול מה שלמה? מתי הפעם האחרונה שאתה ישבת עם עצמך שעה רצוף, למה הטבע שלי הוא שאני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? מתי הפעם האחרונה ששעה רצוף ישבת לבדוק את זה? אני לא יודע, זה נקרא להגיוני פשוט, אני לא שואל את זה, זה הגיוני. אז תקבל, אז זה גם מאוד הגיוני שאתה סובל, תתרגל. נכון? נכון, אז מה השאלה? אתה צודק, אז מה השאלה? אין שאלה, הנה, רגיל לסבול. נכון, נכון, אתה צודק, נכון. זה מקובל עליך? לא, תחפש את התשובה. וואלה, כשאומר אחי, זה אומר שלא מקובל. יש מקובל, לא מקובל, אחי מקובל, אחי מקובל, תחליט. אתה יודע מה, בוא, אני אגיד לך, עוד פעם, המוח. למה, מה הקטע של האחי? יכול להיות ששום דבר לא משנה בעולם הזה. אני לא בלי את המוח, אני מסביר לך משהו פשוט, תקשיבו. התשובה קיימת, הסיבה שאתה לא מקבל אותה זה כי אתה לא מחפש אותה, לחפש אותה זה פרקטית, לשבת עם עצמך, לשאול למה הטבע הוא ככה ולא אחרת, השאלה הזאת, מתי אתה מוכנה שישבת לבדוק? מה שאת אומרת? איך פרקים את זה אבל? שואלים, דרך אגב מתחפשים בגוגל, תגיעי אליי, תשאלי את הטלפון. אז זה כבר חוזר. פרק בכלל, פרק בכלל לשלוות הכל. בעזרת מה? סתם, כן, רגיל, מה זה? איך אתה יודע? מה זה? שולחן. איך אתה יודע? בשכל, נכון? באותו שכל? ולמה זה ככה? יעבוד לי? כן. אבל אתה זיע, תהיה מוכן להזיע. אני אצור הפעם, אלוהים מחכה לתת לך את התשובה, מחכה. אבל הוא גם יש לו אגו. אומר, אני לא אתן לו עד שהוא לא אבל מבקש. שוחר באגו, קודם כל. נכון, מה לעשות? אבל לא אלוהים, נדפקת. מה לעשות? לא מתאים לי, לא מתאים לי. תתרונן, אין לך למי להתלונן, הוא מעל הבית. וזה באמת כאלה? להתלונן, שיפגוש אותם, שיתלונן. מה שאמרת עכשיו? זה הרבה יותר גרוע. למה זה הרבה יותר גרוע? זה גם הרבה יותר טוב. למה זה הרבה יותר גרוע? הוא גם בכלל לא באגו, הוא גם לא אכפת לו שאתה סובל. אבל אם לא אכפת לו שאתה סובל, זה גם הפתרון. כי אם גם לך לא יהיה אכפת שהוא סובל, שאתה סובל, זה כבר פתרנו את הבעיה. תפוס את המקום שלו. מה הבנת? תפוס את המקום. איזה מקום? לא, אני הגעתי פה למשהו. טוב, טוב, כן, מה הגעת אתה? איך אני יודע? כאילו, השאלה שכמה אני שואל, איך אני יודע? תעצור, סטופ, מה שואלת, איך אני יודע? מה השאלה הפנימית יותר? האם אני יודע? מה אני יודע? שמת לב, איך אני יודע? תראה, זה שאני יודע זה ודאי. איך אני יודע? מה אני יודע איך אני יודע? מה אתה יודע בכלל שאתה שואל איך אני יודע? תבין את השאלה? בסדר, זה סתם הבא. לא, אבל תשים לב, איך אני יודע? עכשיו תכף ושם, מה זה לדעת? אתה יודע? מה אתה יודע? כל פעם מטריאל אותי, כי אני לא נשמע. אתה רצית לשאול לך שאלות, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אתה לא יודע, נכון, תברר. טוב, אתה הבנת, פרקטית, לשבת, לשאול, למה המציאות היא ככה ולכת? דוגמה, אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה רוצה להרגיש טוב. אם אתה מצליח לשחרר את זה, אתה לא סובל יותר. שורפים אותך באש, לא אכפת לך. אז מי השם בזה שאתה מרגיש רע? זה שאתה רוצה להרגיש טוב. מסקנה, את מי צריך לחפש? את ההוא שגורם לך לרצות להרגיש טוב. מי זה? מי גרם לי לרצות להרגיש טוב? למה הוא לא יכול לשחרר אותי מזה? תגרום לי לרצות להרגיש רע, ואז אני ארגיש טוב. אז אני לא ארגיש רע. תבין מה אני אומר? כבר זה הטבע. במהות לא שואלים, על המהות לא שואלים, על המהות לא שואלים. על המהות לא שואלים. כבר זה המהות, מה אני שואל על המהות? למה? לא, זה לא נכון, אני כבר חפרתי במהות יותר מדי. יותר מדי? היא לא ענה לי, היא פשוט לא ענה. לא ענה לך. לא, שנים. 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 שנים רבות. מה קרה ביניכם? אולי אתה צריך להציל לך זה לך, אתה יודע למי לא ענה לך? מאותה סיבה שבחורה לא ענה לו, היא רואה לך לפי הפנים. אתה לא מציל את זה. אתה כל כך רוצה להבין אותה, שיש לך סיגר, אתה אומר, תקשיב, עכשיו היא הפסקת סיגריה. הנה ככה אתה בא לדייט, באמצע הדייט אתה עונה לטלפונים. זה אותו דבר. קרנם בא לדיין באמצע הדת הוא מנהל את העסק, אומר את להכיר, אבל לא בעסק. ומה אני רוצה להשתן בשביל החבורה? אז תמשיך, להישאר לבד. אז להישאר... אז חכה. אני משתגור. חכה, אה?
מצד אחד כאילו... מה אתה מסתבך? אתה אומר לאלוהים, תקשיב, אני רוצה להבין אותך. אלוהים אומר, אוקיי, בוא נשב לדבר. אחרי רבע שעה, אתה אומר, תקשיב, יש לי, אני עייף. תגיד לי מה אתה רציני, מה אתה מסתבך לאלוהים? מה אתה חושב בזה שאנחנו עייפים? יש לך תלונה, תגיד לאלוהים. הלאה. טוב, זה סיימנו.